היום הזה חזרנו, עכשיו אנחנו חוזרים לדרום תל אביב. החזית לשחרור דרום תל אביב יוצאת בקמפיין חדש, והנה קטע קצר מסרטון שם, הנה. תשמור על האיראן. אל תיגע באמרתי לך. יואו, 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 אני מקבלת פה התקף לב עכשיו. שפי פז, שלום. כך נראים החיים שלכם. תראה, זה לא... זה הילדים, ברמה מסוימת. החיים שלנו נראים ככה, אנחנו לא מצלמים הכל, ברור. זה קטעים שאנחנו צריכים לצלם, אנחנו נמצאים המון בשטח, אבל לא כל הזמן. אבל ככה נראים החיים שלנו, חיים בתוך אוכלוסייה די עוינת, עם תפיסת עולם. השבוע היינו, זה לא מופיע בסרט, היינו במוצאי יום, בשמחת תורה. Mm-hmm. בלילה היינו בדווה שענה, 12 בלילה, עובר בחור אריתראי, קצת שיקור, לא נורא. הוא מסתכל עלינו ואומר, מה אתם עושים פה בארץ הקודש? מה אתם עושים פה? מה אתם עושים פה כן. בארץ הקודש? הוא חזר 3 פעמים על ארץ הקודש. שפי, חידשתם את ההפגנות מול ביתה כן. של נשיאת בית המשפט העליון, גם יותר קרוב לכם עכשיו, נכון? כן, אבל היא לא בבית. היא לא בבית, היא לא בבית, okay. אמרו לי שהיא שינה בכל מיני מקומות, mm-hmm. היא נודדת. כן, ומה אתם מנסים להשיג, או עד כמה המחאה הזאת בכלל מצליחה לנסות להתחיל לשנות משהו? אני מקווה. אני מקווה, המחאה הזאת באה ואומרת חד משמעית שבוע אחרי שבוע אחרי שבוע, אנחנו לא נותנים אמון בבגץ, הבגץ לא דואג לישראלים, הבגץ הוא סוג של דיקטטורה, של אליטה, שאין לה שום קשר לעם, בעצם מה שאנחנו באים ואומרים זה עם הוא הריבון, הגיע הזמן שבגץ יבין את זה. ואתם מנסים באמצעות העם, בפנייה הזאת שעכשיו נדבר עליה שלכם, בעצם לגייס כסף כדי לממן את המאבק הזה שלכם. נכון. והנה אנחנו רואים, הסכום הזה כל הזמן מתעדכן, צריך לומר, היום הזה התחיל עם 70,000 ומשהו שקלים, ואנחנו כבר כמעט 100,000. אנחנו התחלנו לקמפיין בערך לפני שבוע וחצי. זה התוצאה כרגע. למה צריך כסף? מה עושים עם הכסף? אני גם רוצה להגיד משהו, לפני שאני אומרת למה צריך כסף, הקמפיין הזה והענות, שהיא דתי מדהימה, מוכיח מה שאני טוענת כבר מזמן, שלא מדובר מאבק לוקלי. זה מאבק לאומי, זה מאבק על דמותה של הארץ, על הצביון של הארץ, על אנשים, על התודעה. דיברתם קודם על תודעה. כן, גם דרום תל אביב כסמל, כי הרי זה קיים במקומות נוספים. דרום תל אביב היום סמל, משום שאני העליתי לא מזמן סרט על מה שקורה בנתניה, וזה לא פחות גרוע. אולי המספרים יותר קטנים, מה שקורה שם הוא לא פחות גרוע. אז למה צריך את הכסף, למה שפי? מה עושים? כי תראה, תשמע, אנחנו נעלים מאבק 10 שנים, פחות או יותר. והמאבק הזה הוא בלתי ממומן לחלוטין. כל השמועות שאנחנו מקבלים מימון מהממשלה וכל איזה בלוף. אתם לבד, רק כמה תושבים שבעצם עושים את זה. חבורה של תושבים מטורפים, שמנהלים את המאבק הזה 10 שנים מהכיס הפרטי שלנו. אין לכם את הארגונים שמסייעים למסתננים. עכשיו, אני עשיתי חישוב מאוד מאוד גס. עומדן גס של הארגונים המרכזיים, 2016, 64 מיליון. 64 מיליון שקל, שזורמים כסיוע למסתננים בדרום תל אביב. בחלקו מהאיחוד האירופי, בחלקו מהקרן החדשה, בחלקו מכל מיני מדינות אירופיות אחרות. עכשיו, מול כל הכסף הזה ומול כל המסתננים, אתם בלי שום אמצעים. חסכונות פרטיים שלנו. אני יכולה להגיד לך פה עכשיו, שאני גמרתי את החסכונות שלי. כלומר, יש לי משפחה. אנחנו מנהלים מאבק מטורף לבד, ואי אפשר להמשיך את זה יותר. אנחנו צריכים כסף למימון. אם אני צריכה לעלות אוטובוס להפגנה, לא תמיד יש לי כסף לאוטובוס. כן. אז אנחנו צריכים אותו במקום של להמשיך, ושמשיך את הפעילות הרגילות שלנו, בשביל לעלות מדרגה, בשביל להגיע יותר לכנסת, בשביל להגיע יותר לירושלים, בשביל להגיש עתירות. אין לי כסף לאורך דין, אין לי כסף לאורך דין, אין לי כסף לכלום. אז כל זה שפי צריך לומר באתר Give Back, ואפשר כן, מצילים את המדינה. אנחנו קוראים לכולם, באמת, זה מאבק לאומי, תבינו את זה, זה היום אצלנו, מחר אצלכם, וזה בכלל, זה מאבק הצביון ודמותה של המדינה, אז בואו תתרמו לנו. שפי פז, נמשיך לעבוד את המאבק שלכם, ותודה רבה שבאת אלינו הלילה. תודה רבה.